אני יכולה לשאול הכל? חופשי. תראה, אני מרגישה עכשיו בנוח לדבר איתך. אתה נראה לי בן אדם מאוד נחמד וסבלני והכל, אבל בסופו של דבר, אתה ישבת בכלא על רצח. כן. אז אני חושבת לעצמי, אולי אני כן צריכה להיות קצת באיזשהו סטרס, כי אתה לקחת חיים. כן. יש אנשים שחושבים את המחשבה הזאת, איך שיושבים איתי, מתחילים לשנות את המחשבה הזאת. אצלנו יש אנשים שיכולים להבין את זה, כי האלימות היא נקפתה עליי. זה המצב כופה עליי להיות אלים. אבל בעיקרון, אם אני בודק את עצמי, לא אלים. הייתי בן 20, עובד, מתחיל את החיים, יש לי את החלומות שלי בתוך העולם שלי הקטן. ופתאום היה מריב בין המשפחות. אנחנו, את יודעת, שלושה חמולות מטייבה. בתוך אותה משפחה? כן. אנחנו נמצאים באותה שכונה, כל אחד מכיר את השני, ואת יודעת, יש אחד מקנה בזה, זה מקנה בזה. איך אני מתגאה בחולצה שלי, הם מתגאים באלימות. מישהו יכול להקות למישהו, זה גיבור, זה מלך, זה קנג. מחפש את השם הקרימינל, איך אני יכול להציג את עצמי ל... שיפחדו ממני. שיפחדו ממני. באותה קטטה, אני קיבלתי מכה בראש, אח שלי נורה למוות. היה לי קשה, היה עצבים, היה רעידות, לפעמים בבית, לפעמים ברחוב, הולך ברחוב רב עם אנשים. בן כמה הוא היה? בן 27. הייתי בן 20 אני. אחיך הגדול. כן, כן. גם לאמא היה קשה. עד עכשיו אמא, את יודעת, הילדים שלה, כל אחד מתחתן, כל אחד הולך למשפחה שלו, היא נמצאת בכאב. בחיים שלי לא ציפיתי שאני אגיע למצב כזה. התחלתי לחשוב קרימינל, איך צריך להחזיר את זה, מה צריך לעשות. ניסית לנקום את מותו? ניסיתי לנקום, כן. היו לי כמה ניסיונות ו... בסוף הרגתי את האחד, בן אדם מבוגר, שהוא מהמשפחה הזאת. זאת אומרת, לא פגעת במי שרצח את האח שלך. היה לי קשה להגיע לזה, וחיפשתי את מישהו קרוב. אחרי 5 שנים קיבלתי מאסר של 6 שנים. עשינו עסקת טיעון, ותוך כדי עסקת טיעון הורשעתי על הריגה. תגיד, ג'ריר, זה שאתה פנית אחר כך לפיוס ולהקים עמותה, איך זה קורה שינוי כזה גדול? התחלתי בבית סוהר, את יודעת, אני יושב בתוך חדר, התחלתי לחשוב איך להתגבר על האלימות הזאת ואיך לחפש את החירות שלי. את יודעת, זה, לפעמים אני מרגיש בכאב, לא מאחל אותו לאחרים. בוא נגיד, נכנסתי לסכסוך של דמים, אני מרחם על האנשים שעכשיו בסכסוך של דמים. גם אני עברתי את השליטה בכעסים והחוגים האלה, עברתי אותם בבית סוהר. זה עזר לך? כן. איך שולטים בכעס? מה עושים? זה יפה, יפה שאת שואלת. יש אומרים ש... יש דבר, אומרים לו, מודל אפרת. אירוע, פירוש, רגש, תגובה. צריך לעבוד על 4 דברים האלה. איך עובדים על זה אבל? זה אופי של בן אדם, לא? כן. זה אופי, זה חינוך, זה טבוע עמוק. בטח. לי יש חוזק, לא יודע אם זה מיוחד, אני רוצה לאפיין את עצמי. לא, תעוף על עצמך, חופשי. אני, יש לי את החוזק, אני יכול לשנות הרבה דברים. בוא נגיד, לא נבהל מדבר. במודל הזה שאתה מדבר עליו, אפרת. אפרת. אז מה מתוך השלבים האלה, על מה היית צריך לעבוד הכי, הכי חזק? על הפרשנות, על התגובה, מה? אני צריך לעבוד על הרגש והפרשנות. הפרשנות והרגש. אם אני עובד על שניהם, אני יכול להתגבר על ה... תגובה יש תגובה, אבל תלוי באיזה עוצמה. כן. מה אני מצפה אם אני... תוקף בן אדם,
הוא מחזיר לי. אני מעדיף לא לתקוף אותו ולא לקבל את התגובה שלו. ככה החיים אני יכול לחיות אותם. את יודעת, הגיל עושה את שלו. כן. אני בן, כמעט בן 40. כן. הייתי בן 20. יש הפרש של הזמן הזה. הזמן הזה גם מלמד. כן. בוא נעבור לדבר על הסולחות האלה. כן. שאתה עושה. באים אליך שני אנשים שרוצים שתפייס ביניהם. כן. כמה זמן לוקח לעשות פיוס כזה? תלוי, אם זה מתוך תוכו. הוא מוכן לזה, הוא יכול לעשות את זה תוך שעות. יש אנשים שרבים על כסף, אנחנו יכולים להפחית מפה, להוריד מפה, ויש דברים שקשה לפתור אותם, נותנים לזמן קצת. אם זה אחד בגוע, אחד בצוע, זה יעבור. מה שלא עובר זה דבר, בן אדם שמת, קשה להתגבר על זה. כמו למשל במקרה שלך? במקרה שלי. במקרה שלי אנחנו... עד שהתגברנו על זה, משנת 2001 עד שנת 2013, זה 12 שנה. 12 שנה זה הזמן שינה לנו את זה. אבל אתם עשיתם סולחה עם המשפחה השנייה? כן. 8 חודשים אחרי השחרור שלי מהכלא. מה עושים בסולחה? בסולחה, הוא הזמין אותנו... זה טקס? זה טקס, כן. הזמין אותנו לבית שלו. הזמין את כל הכפר, בגודל של חתונה. לוחצים ידיים, יושבים על שולחן אוכל, אוכלים ושומעים את הנאום של איש הדת. לא להרוג, את העשר דברות הם מדברים עליהן. ואתה מבקש סליחה? לא, כל עוד אתה לחץ את היד, זאת הסליחה. אבל זאת סולחה, אז לא אומרים את המילה סליחה? לא אומרים, למה? כי הטעות משני הצדדים. לא רוצים לעשות חילופי סליחה. איך שמסכימים על סולחה, זאת אומרת, זה עוצרים את כל השפיכות הדמים הזאת. עשיתי סולחה לפני שנה, ועשינו את הסולחה הגדולה. עם כל הכבוד, אני נעזר בראש העיר, שועה מנסור. הבאתי אותם הביתה, סגרנו את העניין, כל אחד, לחצו את היד, חיבו וזה, הלכו הביתה. בלילה של החג, אני שומע יריות. הסולחה כבר עשיתי, אבל לא כיבדו אותה. חזרתי את הכל, הבן אדם ברח, עד שימצאו אותו המשטרה וזה. הלכתי לבית חולים, הבן אדם המבוגר אמר לי, אם לא היית נכנס לבית החולים, היית רואה זוועה בחוץ. אנשים, את יודעת, מחכים לתגובה. עצרתי את כל התגובה הזאת. נפגעת מזה שלא כיבדו את הסולחה? נפגעתי מזה, אבל סלחתי להם. אם אני נפגע מזה ואני משדר להם שאני נפגע מזה, עד היום לא תהיה סולחה. אני יכולה לשאול, ג'ריר, ממה בעצם אתה מתפרנס? מהסולחות? מפיוס? לא, יש לנו חברה של הבנייה, של האחים. זאת אומרת, סולחות אתה עושה בהתנדבות? סולחות, כן, בהתנדבות, וגם העמותה שלי היא בהתנדבות גם. כן. כשהשתחררתי מהכלא בשנת 2013, באה אליי המחשבה הזאת של החוג של כל ילד, ולפתוח את העמותה הזאת, ולעזור לאנשים. כשאומרים חוג לכל ילד, אז איזה חוגים? ויש לנו בשפה הערבית, יש לנו בשפה העברית, יש לנו באנגלית, יש לנו במחשבים, מכניסים ליצנים, קיציה, חוגים. זה של הקיץ. קיציה? אהבתי את המילה. כן, קיציה של הקיץ. וזה בחברה הערבית? כן. אני עושה את זה לילדים שלי יותר, לילדים שלי ולגיל שלהם. אני לא רוצה שהבן שלי, אני רוצה להתקשר אליו. אומר לו, אבא, איפה אתה? יגיד לי, אני בבית ספר, במכללה, לומד משהו, קיבלתי תעודה. אני לא רוצה שהבן שלי יגיד לי, אני בבית משפט, יש לי תיק של אלימות ותיק של... וגם אני רוצה שהבן שלי גם יתגאה בי, שאני עושה דבר טוב. בעתיד הוא יתגאה בביוסים שאני עושה, לא באלימות שאני עושה.